איך אני נכנע לך? שם הריקוד, פנים לכיוון ההתקדמות, הבת ברגל ימין, הבן ברגל ימין, בן אחרי הבת. שתי נגיעות קדימה, פסיעה נגיעה. אחת נגיעה, אחת נגיעה פונים למרכז. לאחור ולפנים, מתקדמים כשהפנים למרכז, צ'צ'ה ימינה. וסיכול, נכנסים מים מים למרכז, ועוד צ'צ'ה בשמאל, כפיפה לפנים ולאחור. נכנסים נעלה נעלה, ממשיכים פנימה. אחת, שתיים, שלוש פונים ציר, יוצאים שלושה צעדים, סיבוב לבד החוצה ברגל ימין, אחת ושתיים. עדיין פנים למרכז, צעדה תימנית לאחור. צעדה תימנית לאחור, מתקדמים שלושה צעדים, פנים למרכז לאחור ולפנים, מסובבים את הבת שתיים ומתיחה בימין. עכשיו אנחנו ממשיכים ברגל ימין על קו המעגל, שלושה צעדים, אחת, שתיים פונים ציר, חוזרים שתיים, שלוש פנים אל פנים, צעדה תימנית עם עלייה על ימין, משקל וסיבוב, ימינה ושאייה. יש לנו שאיות, ימין, תימני, עלייה, משקל, שתיים, עוצרים, ומפה אנחנו ממשיכים פנים אל פנים, כשהבן עם הגב למרכז המעגל, בלנס, לאט. סיכולים, מצד אל צד, נותנים יד ימין, נותנים יד שמאל, מסובבים את הבת, שמאלה וממשיכים לכיוון ההתקדמות, פסיעה נגיעה, פסיעה נגיעה, כפיפה לפנים ולאחור, פתיחה החוצה, סיכול, הכנה לסיבוב של הבת, שתי פסיעות מסתובבת, חוזר, בלנס ובלנס. מצד אל צד, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, פעם שנייה הכנה לסיבוב, מסובבים את הבת, כפיפה לאחור וכפיפה לפנים, מוסיפים כפות ידיים. חלק שני פזמון, צ'צ'ה מצד אל צד, צ'צ'ה ולאחור, צ'צ'ה ולאחור, דורכים בימין, שולפים את שמאל, דורכים בשמאל ושולפים את ימין. עוד פעם אחת, החל וצ'ה צ'ה צ'ה שלוש ארבע, צ'ה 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 שלוש ארבע, יד שלוש ארבע ויד שלוש ארבע, בנים פנימה בנות החוצה, סיבוב שתיים שלוש ארבע, דרוך שיוף בשמאל, ואנחנו נפרדים בנים החוצה בנות פנימה, שמאל פונים שמאל הציר, חוזרים אל הבת יד ביד ומסובבים במקום שתי פסיעות, ואנחנו אותו דבר עושים כשהבנים במעגל החיצוני. צ'צ'ה לאחור, צ'צ'ה לאחור, יד ויד, ובנים החוצה, סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך, שיוף, נותנים נגיעה למעלה, אותו דבר שמאל, פונים שמאלה, חוזרים ימין, נגיעה, וסיבוב של הבת ימינה, והבן כלפי חוץ, סיבוב שתי פסיעות, האחת ושתיים, אנחנו מוכנים כשהפנים לכיוון ההתקדמות, בנים אחרי הבנות. בסיום הריקוד, כשהפזמון חוזר, כשהבנים נמצאים במעגל החיצוני, אנחנו מבצעים צ'צ'ה לאחור, צ'צ'ה לאחור, שלוף ושלוף וסיבוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שיוף. פה אנחנו מסיימים כשאנחנו נפרדים. שמאל, שתיים, עולים ויד עולה למעלה. חדר ננסה לשוב לאהבה אחת, מותר להישאר קשורים בגב החוט, להאחז במה שהוא לפני שכוחותינו עוזבים בבת אחת. עכשיו תהי פשוטה כי גיליתי לך הכל, תוך צמיחה מאוחרת אמנתי לך אותי. זה לא עניין של ים, כי הים יכול לי
לחבור, אבל איך אשנה את עצב דעתי. אני נכנע, נה, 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 איך אני נכנע לך, נה לך. השמיים רחוקים מדי לגעת בענן. אני נכנע, נה, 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 איך אני נכנע לך, נה לך. השמיים רחוקים מדי לגעת בענן. עכשיו בתוך הסדר היומי פשוט, בתוך החדר ננסה לשוב לאהבה אחת. מותר להישאר קשורים בגב החוט, להאחז במשהו לפני שכוחותינו עוזבים בבת אחת. עכשיו תהיה גלויה כי לחכות בתוך סמיכה מאוחרת, נרדמתי לחותי. אפילו שנותרתי יום מוטל על גב החול, אפילו שזה ערב, אז בואי ונתי. אני נכנע, נה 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 נה, איך אני נכנע לך, השמיים רחוקים מדי לגעת בענך. אני נכנע, נה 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 נה, איך אני נכנע לך, נה לך, השמיים רחוקים.